במדרון ועל הוואדי, עץ השקדי הפורח, באוויר מכוח הדסים. זה הזמן. היום אחות היא מלחמתנו, לכן רחוק אני מכאן, לחוגינה את פגישתנו במטבחנו הקטן. על מקומי שבחרתיהו תשים יין ללא כוסים, תראי מאיר זה אני יושב כמו תמיד. יהודה נותן לי יד. יהיה מבטיח לה לחבק את הכבוד והכל לעשייה לה. יום יבוא טוב יהיה מבטיח לה לחבק אותה כבוד והכל לעשייה לה. איזה יופי שיצאת, הנה גם עוזי. חנה הגיע? איפה ישנת בן אדם? זה נחום. ראיתי שאתה לא קם. הלכתי הבוקר להעיר אותה. מה זה הדבר הזה? עיר? היום שקעתי ונרגענו ומחשפה בו הלבנה. את פגישתי איתך זכרתי ושמלתך ירוקה. הלילה טוב לי כה אמרתי כי את קרובה לי רחוקה. יום יבוא טוב יהיה מבטיח לה לחבק. הוא קיבל הוראה כבר להתחיל. ניצן, יש לי מפקד רק אחד. מפקד אחד יש לי. רק אחד. והמטפלת שלך? נכון, והיא פה, אז אני יכול להתחיל. המטפלת פה. אני, אם יש שניים שלושה שלא יודעים, אני משפחת שריג, הבן הצעיר, בן הזקונים של נחום שריג, שהמפקד חטיבת הנגב, חבר בית השיטה. ניתן לכם ממש קצר, כי זה לא שיעור בהיסטוריה, ואנשים יתחילו להשתעמם תכף, ובדיחות וזה, לא טוב. אז אני אתן ממש כמה מילים ממש קצרות, ופקים אישיים קצת, אייל יוסיף, וגם בסוף שאלות והערות וככה. בהיסטוריה אני בטוח, ובידיעת הארץ בנושאים האלה, למרות שאני עם המשפחה, אני בטוח יש פה כאלה שיודעים יותר. בייחוד הג'ינג'י שלמד את הכל. בשלב הזה של מרץ 49 כבר הוסכמו תנאי הפסקת האש ברודוס עם המצרים, כבר הוגדר קו הגבול הבינלאומי שהיה בעת ממש הגבול שהיה היסטורי בדרום. שימו לב שרצועת עזה נשארה פתוחה לדיון כי היא לא הייתה חלק מפלסטין, בעצם פלסטינה, ולכן היא לא הייתה כחלק מההסכמות. נדלק וניכנס לנחל צין. עליון, נחל צין עליון. הנהג שלנו חבר'ה מה? איפה סבא של אביטל והחינוך? אמרתי סבא של אביטל והחינוך. הוא מתחבא רק עליון. לא ערר לא דרדר רואה רוח באה מפרה. לא ערר לא דרדר רואה רוח באה מפרה. זמר הבוגרים יעלה ויפגע על מרחבים אבודים עד גמר ותזרח החמה
ותשכח ומוסיף וקולח הזמר ערבה ערבה אלמון עוד אלפים כמוהו הבוקר על גב סוס נכון הדרכים שנוספו הבוקר על גב סוס נכון הדרכים שנוספו בבוקר זה שלום האור סול נתיבות הרע כי אתה המעוז לדור בין מרדות בין הפרס כי אתה המעוז לדור בין מרדות בין הפרס אמר הבוקרים יעלה ויפגע על ריחלים ואלים ועל צמר ותזרח החמה ותשכח ויוסיף לקלח הזמר ערבה ערבה אני על יחסי חרדם נחדש נעד מה אני את ימייך כקדם נחדש נעד מה אני את ימייך כקדם אז הוא מתביישת. אין לה בירה. משה, איפה שמות בעין זה הכי יפה, תדע לך. על הגרעות נשבה ובא מי שעוד לעל עסקו על מעל החבל לחשים היו הם שיר של אהבה הנה פה ציפור לילי שורקה איש מעלי בשיח דוברני וצד מלא רואים שם, מה זה? מה יש שם? הנבל שלכם ישבו על מעלם איפה ניצן? ניצן בדרך הנה, דליה? לא יודעת, אני... לא. חרסיתי שהנקבוביות שלו הן ממש זהירות וזאת הסיבה למה חוצבים אותם או הם נראות המציאה דבר כוכב בדיוק נעמוד פעמון יעקב, אתה לא רצה? לא מטלטל קבדו ממה ברוחה אדם כי ליומו איגרת נכתבה ומעליה שסחו על מלחשים היו הם שיר של אהבה הקיץ היום משברונו של העיר גם יום של שרב הגיע יום סוער ועל פסגת ההר לחשה על מעלה אלם שיר אהבה אשר לעד לא ייגמר ועל פסגת ההר לחשה על מעלה אלם שיר אהבה
אשר לעד לא ייגמר. כן. סע. במדרון מעל הוואדי, עץ השקדי הפורח, באוויר ניחוח הדסים. זה הזמן לפני הקיץ, שהרב הלב פותח, ותמיד ברוכים הנכנסים. בימים אשר כאלה מחכים עד בוא הליל, מחכים לצעדים קרבים. לא סוגרים את הבליח, לא עוצמים את העיניים, בימים כאלה מקשיבים. מי שרעב ימצא אצלנו פת של לחם, מי שעייף ימצא פצל ומי בהר, מי שסוכתו נופלת חרש ייכנס בדלת, חרש ייכנס ועד עולם יוכל להישאר. שרעב ימצא אצלנו פת של לחם, מי שעייף ימצא פוצל ומי בהר, מי שסוכתו נופלת חרש ייכנס בדלת, ותמיד יוכל להישאר. זה השביל וזוהי הבאר. מי שבא לפה אחינו, מי שבא יסב איתנו, והשעש הוא לא ייזכר. מי שרעב ימצא אצלנו פת של לחם, מי שעייף ימצא פצל ומי בהר, מי שסוכתו נופלת חרש ייכנס בדלת, חרש ייכנס ועד עולם יוכל להישאר. מי שרעב ימצא אצלנו פת של לחם, מי שעייף ימצא פוצל ומי בהר, מי שסוכתו נופלת חרש ייכנס בדלת, ותמיד יוכל להישאר. זה הבית שבנינו והאורץ שנתנו, ותמיד יוכל להישאר.
אגב, לא שאלתי אותך בבוקר אם לקחתם את כל הכדורים. זה... מוישה, אבל בלילה גם לוקחים כדורים. אתה לוקח בערב. אני לוקח בערב. יעקב, אוקיי. יש כדורים שלוקחים בערב. בכל שנה, אני אתן את כל השיר כדי להבין את הקונטקסט של טוביה קושניר. גיורא, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי בכל שנה. בכל שנה בסתיו, בכל שנה בסתיו. אתה אינך לבד, גיורא, כי במקום שבו אתה שוכן, שוכנים החסד והחן, ושם יחיים עוד שר. תקבל, אל תדאג. ישר, עדיין ישר, עדיין ישר. שמור ימין, שמור ימין. שמור ימין, שמור ימין.
ישר הנה. לאט בירידה. קדימה, חבר'ה, בואו. הנה. לאט לאט. לאט, זהו. קצת הנה, קצת הנה. קצת הנה. תישאר עם ההגה ככה. בירידה עם התחת לאט לאט. זהו, סע. לאט לאט, לאט לאט. לאט עכשיו עם הגלגל האחורי, לאט. בוא בוא. הוא מסתכל עליי. הנה. עכשיו קדימה, ישר. הולכים בוודיות ובהרים. מה אתה עוצר? אתה במילא מחליט. יורד הערב, הרוח נח בין השיחים ורק אנחנו עוד הולכים. לאט לאט בירידה. אנו היטב מכירים את דרך הנחש על נצורים, דרך ציפור בשמיים, בורות המים, האבנים והעצים, הכוכבים הנוצצים. סיירים, סיירים, הלאה סיירים, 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 הלאה סיירים, דרך מפרכת, אל תפסיק ללכת. סיירים, סיירים, הלאה סיירים, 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 הלאה סיירים, הסיירים, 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 הסיירים. אנו כיתת סיירים, את המפות על פי אנו סופרים. אנו חולקים סנטימטרים לקילומטרים של מישורים ושל כתים ושל חלקי דעה שוטים. כך הגורם תרמילים, אנחנו את הארץ מגלים. אנו חותמים ברגלינו את גבולותינו, ולפעמים בתוך הסתר עולות רגלינו גם יותר. סיירים, סיירים, הלאה סיירים, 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 הלאה סיירים, דרך מפרכת, אל תפסיק ללכת. עוד רואים כבר את האבנים של התחתית. תורד המים. סיירים, סיירים, הלאה סיירים, הסיירים, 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 הסיירים. אנו כיתת סיירים, צרובי רוחות ושמש מדברים. אנו קלי הרגליים, תמיד עיניים, קרני מישוש לאצבעות ליחידות אשר יוצאות ליל סכינים טרם קרב, רואה תמיד אותנו לפניו. גם את הקרב כבר קובע, הוא יגיע, ינוח בצידי דרכים, גם אז אנחנו עוד הולכים.
סיירים, סיירים, הלאה סיירים, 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 הלאה סיירים, דרך מפרכת, אל תפסיק ללכת. סיירים, סיירים, הלאה סיירים, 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 הלאה סיירים, הסיירים, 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 הסיירים. כן. עם קשה לפרקים קש בדרך, מעיפים התרמיל והחום, עם דברים מסתדרים לפרק, עם הבית רחוק את החלום. עם יומיים הלך קח ממנו את זה. הוא לא עושה... מה? לא, כבר הוא לקח. אם תגיד, אז זה כן? גם מחווה, כן? לא נורא, נתגבר, עוד הכל, עוד הכל יסתדר. לא נורא, נתגבר, עוד נגיד על החוף הזוהר. הנה ביום תעשות בטוריה, ובליל מזדמן מסתנן, החופשה לא רוצה להגיע. זהו נחל חביבי הבן, אם קטנה החולצה על השכם, בקושי רואים, אתה לא תוכל לצלם את זה. אם חורקת בפה מנת הלחם, השנאה שאכלת כחול, לא נורא, נתגבר, עוד הכל יסתדר. לא נורא, נתגבר, עוד נגיע לחוף הזוהר. אם המים עשו במקלחת, והתה יש לו טעם של פיר, אל תמעט יא חבר שבנחת, ותבין הצבא זה לא פיר. המצב אם לוחצת הנחל, ומקר אם לוחצת על גדולות, אם תפסת את זרם הנחל, אז תקרוץ בשירה שכזאת. לא נורא, נתגבר, עוד הכל יסתדר. לא נורא, נתגבר, עוד נגיע לחוף הזוהר. נתגבר, ישר, שמאלה, שמאלה! עליהם! לא, עד לאבן הזו. זהו, עברת. קולות מדבר, תביאו חומר דרך, שימוך של אביב על הגבעות נשבה, ובא מי שעול להר, עשהו על הערב, ולחשים היו הם שיר של אהבה. לא תעבדו. ציפור לילית שורקה לשמי הרעים, ושיח דוקרני מוצד בלהבה, על אבן של דרכים ישבו עלמה באלם, ולחשים היו הם שיר של אהבה. כן, בטח, ביום חדש.
ברוח אדם כי ליומו איגרת נכתבה במעליה פסעו על מה בהלם מלחשים היו הם שיר של אהבה הקיץ היום משברנו של העיר קם יום של שרב הגיע יום סוער רגע, זה של סוג הרכב? חבר'ה, אי אפשר להרים את השלט הזה למעלה? אנחנו צריכים את צחקי שיבוא אייל, עצור, עצור! סרגי, דבר! איזה שיר היה לך? לצלם את התמונה הזאת, בבקשה. היה להם איזה שיר מיוחד? לא זוכר, לא יודע. זה תמונת התיאור. רצו להשאיר רכב, זה היה עניין מאוד נדיר. משאירים פצועים בשטח. ונשארו ותקנו והסתדרו ולא הצליחו בשום אופן, ואז סרגי העצבני אמר נמאס, עופו קדימה, תשאירו אותו. צריך לדעת לקבל החלטות בחיים. נסעו בלעדיו. נכון. זהו, מפה הם פרסו, עפו לשטח המישורי לכיוון שדה אברהם. ואת הג'יפ הזה הם חלמו שנים לחזור אליו, התגעגעו אליו, ברבות השנים, הוא רק בשנים האחרונות חולץ מהחול. הוא היה במקום אחר אגב, הוא היה בצד השני. היה בתוך הערוץ. אנחנו גילינו אותו בערוץ, הוא היה לגמרי שקוע. מה, החבר'ה של בית הפלמ"ח לא רוצים להביא אותו לבית הפלמ"ח? מי זה חבר'ה מבית הפלמ"ח? דיטה. דיטה, בדיוק. לא בעיה להביא אותו. תשובה בתוך השאלה. למה שלא יישאר פה? לא, יש סיבה לבוא אליו, זה הג'יפ. כן? שם היה ציפור לילי, תותיים מהליים, לשיח דוקרני, וקצת בלהבה, על אבן של דרכים ישבו על מה בהלם, ולחשים היו הם שיר של אהבה. פנס השביר, קבע דומם ברוח, אדם כי ליומו איגרת נכתבה, ומעליה פסעו על מה בהלם, מלחשים היו הם שיר של אהבה. הקיץ היום משברנו של העיר, קם יום של שרב הגיע יום סוער, ועל פסגת ההר לחשה על מעלה אלם, שיר אהבה אשר לעד לא ייגמר, ועל פסגת ההר לחשה על מעלה אלם.
אשר לעלות ייגמר. למה הוא עושה? תגידו לה לישון, תגידו לה מה זה. מוקי, איך הגעת? מוקי, איך הגעת? איפה הלכת? כדאי שאני אעשה שמה אחת מאחת בוקר ועשינו טרקטורונים אבל לא היה תסתכלו רגע אחד תסתכלו על הרגליים של ניצן חברים יקרים, אנחנו עכשיו עושים את טקס סיום הטיול, וזה גם, קודם דיברת על שער החוברת, זה יהיה השער של החוברת. אני מבקש משני הבנים של סרגי, בואו לגשת אליי. יצחק, איפה? אייל, בוא רגע, בבקשה. אנחנו תגידו דגל, בבקשה. תעלה פה רגל אחת. על הסולם שלי. מה זה פירמידות? זה ביגור פירמידות. שב על לא על אייל, בוא רגע. לדעתי בערך הרוד הפירמידות. תן תרועה, תן תרועה. רגע, שאייל בדיוק בקבוצה הזאת, בכובע. עכשיו עומדים פה נחום שריג וברן. ברן תלוי על התורן. משה, זוז הצידה, זוז. תמיד אנחנו, תמיד אנו הפלמה. הנה צורת הנגב, מן הים עד המזרח. כל בחור שטוב לנשק, כל בחור עליו נשמע. מן הנשק השמיים, שיר המרד